חברים, מה קורה? זאת שוב פעם אני דריה, אחרי מלא זמן שלא העליתי סרטון חדש, אז בואו אני אראה לכם סרטון. אעשה לכם סיור בית בפאזו, חזרתי לשחק אז בפאזו גם, אז בואו נתחיל. אוקיי, פה יש תיבת דואר ובואו ניכנס. פה זה הכניסה, ארגז חול שאלמה ונויה משחקות בו. פה יש אזור לגריל כזה. לתלות כביסה, בריכה מגניבה כזאת לאלמה ונויה, מזרקה חמודה, אזור ישיבה ואזור להשתזף. פה יש אזור לחטיפים וחתולים, פה יש עגלת ניקיון, כפי שאתם רואים יש פה כבר חתול שמגרד את הציפורניים שלו, ולא קוראים סם. והעליתי אתמול פוסט של השמות של כל הבעלי חיים, אז כאילו אם לא ראיתם אני אחזור על זה. זה מייפל. הוא כאילו חושב שהוא השליט של הבית והוא בן. זאת פינוק והיא בת. זה סימבה והוא בן. זאת שלג והיא בת. זה ג'ינג'י, אבל הוא לא פה לתמיד, הוא פשוט לתקופה של כמה חודשים, בזמן שאחות של האמא טסה לחול, אז הוא פה לכמה חודשים. פה יש עמדת ניקיון כזאת של שואבי אבק, עגלה, ופה יש אזור לשים את הנעליים. פה מתחיל המטבח, כאן יש עוד פינת ניקיון, מזגן, מקרר, מדיח, פלוס מיקרו, אזור אוכל לשרקנים כזה, האזור של האי, מלא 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 קערות אוכל, מכונת קפה, טעמיה, פולי קפה וכאלה למדיח, קפסולות, 2 בקבוקי סטנלי מאלפים, אוכל לכלבים ולחתולים. פה יש שקיות לאיסוף צרכים. אוקיי, פה זה העמדה של לוקאס. פה זה הסלון. זאת לוקה. פה זה עמדת עבודה של בעלי. כאן זאת פרינסס. פה יש פסנתר. אני ונועה יודעות לנגן, ויש פה תוכנית של כל השבוע. כל שבוע אנחנו מוחקים כי זה לוח מחיק וכותבים מחדש. כאן זאת הפינת עבודה שלי. פה זה שטיח כניסה כזה חמוד. הנה כאן אריאל. שלום. פה יש את המקרר סקינקר שלי. פה יש תיק של אריאל לעבודה. השידת איפור שלי. מגירה ראשונה של עגילים. מגירה שנייה שרשרת, טבעת וצמיד. מגירה מלאה בתיקים. פה מתחיל החדר של רועי, יש לו כאן טלוויזיה, יש לו פה קורסה כזאת, פה זה היוטיובר האהוב עליו, אז הוא שם פוסטר שלו, כאן יש לו שולחן כתיבה גדול, כמו השולחן כתיבה כאילו העבודה של אריאל, פה יש מלא בגדים, קצת כלי נגינה, הוא יודע לנגן על גיטרה והתחיל ללמוד גם תופים. זאת המיטה ובואו נעלה לקומה הבאה. בואו נמשיך עם החדר של נועה. פה יש לה שידת איפור וקורסה בדיוק כמו של רועי, רק בצבע אחר. ארון בגדים מפוצץ. מקרר סקינקר שלא הכי מלא שיש, פשוט כי קנינו את המקרר סקינקר הזה לא מזמן, אז לא הספקנו למלא אותו כל כך. הנה נועה שוכבת במיטה ומשחקת בטלפון. כאן יש הטלוויזיה, ספה ועל הבובוס שלה. שולחן כתיבה סופר חמוד, עם כוס כזאת, זה לא סטנלי אבל זה גם חמוד. חדר שירותים פרטי כזה, עם אסלה, כיור ואמבטיה. אוקיי, בואו נמשיך. פה יש כובע שלא נכנס למגירה, וכאן יש מלא מלא כובעים וסיכות. 2 הטבעות האהובות על נועה. תיקים ומשקפי שמש. מלא מלא תכשיטים. כאן מתחיל החדר של הבנות, אלמה ונויה. כאן זה ארון בגדים של אלמה. הנה אלמה והנה נויה מצחקקות. בריכת כדורים מגניבה. עגלה, וזה לא בובה, זה השרקן שלהם. קוראים לו ג'וי. ספה כזאת היא חמודה, כאילו זה לא ספה, זה יותר כיסא קורסה כזה. מיטה, ובואו נמשיך. כאן הדוש, אמבטיה, אסלה, כיור, עמדת החתלה,
חלוקים לאמבטיה כזה של הכלבים, אמבטיה לכלבים ואמבטיה לנועה ולאלמה. החדר של נויה. וזהו, תגידו מה אתם חושבים על הבית, ואל תשכחו לעשות לייק לסרטון, לשתף אותו ולהירשם לערוץ. ביי יוש!